עכשיו משהו קטן וטוב, אלמוג בוקר עם הישראלים והישראליות הכי יפים שאתם לא מכירים. ביום יום הם מתקשים מאוד בתנועה, אבל אחרי כמה שיעורים עם הלוחמים של עמותת ארז, הם לומדים להבין שהכל אפשרי, אפילו ספורט אתגרי לנכים. מאחורי היוזמה הזאת עומד אייל ירמי, בוגר יחידת האלפיניסטים של צה"ל, שסחף אחריו עשרות מתנדבים, רובם חבריו ליחידה, והפך את הפעילות הזאת למשימת חייו. 3 פעמים בשבוע הם מכשירים נכים בסימולטור סקי, לאחר מכן יוצאים איתם לעשות את הדבר האמיתי, והכל כמובן בהתנדבות. הנה משהו קטן וטוב. יאללה, בוא איתי. אתה גולש מקדימה, על הבר. קוראים לי אייל ירימי, הקמנו את העמותה על מנת לסייע לקהילה ולנצח בעזרת סקי שלג כל נכות אפשרית. החלטנו שבעזרת הסקי שלג הכל כך אתגרי, אנחנו בעצם נעצים נכים קשים, נכי צה"ל בעיקר, נפגעי פעולות איבה, טרור. יצאתי מפיצוץ מטען ברצועת עזה. בתור חובב מושבע של אדרנלין, ממש נדלקתי על הדבר, ומעולם לא עשיתי סקי, אף פעם לא עליתי למגלשיים. חיה קליין, בחור עיוור שנפצע, 3 חודשים אחרי זה הוא כבר היה כאן באימונים, 4-5 חודשים לאחר מכן הוא כבר היה על השלג וגלש, שרף את המסלולים. העיוורים זה חבר'ה שאנחנו גולשים איתם כבר כמה שנים, שרמת האמון שהם נותנים בנו כמדריכים, ורמת האמון שאנחנו, ורמת האחריות שאנחנו לוקחים עליהם, היא לא נתפסת. שולש, ימינה. שער במקום, רוצה להישאר במקום, לא לזוז. אתה גם בכלל חי באיזשהו פחד מסוים של איך אתה בכלל מתמודד ביום-יום עם עצמך בכלל, כאילו, זה עוד כל כך טרי. חייה הוא אריה. הוא היה אריה, והוא נשאר אריה. הוא מקרה קלאסי של זכות גדולה שלנו ללמד אותו לגלוש. ומרגיש את המהירות והרוח והשלג עף עליך לפנים, התחושה הזאת של החופש, זה הסיפוק האמיתי. לי כעיוור, אני חווה את החוויה של השלג, של השקט, של הטבע, של הספורט, של הכל ביחד. אנחנו רואים לזה השלכות אחר כך גם בחיים החברתיים שלהם, בחזרה למעגל העבודה, בהקמת משפחה, בהמון המון דברים שבעזרת הספורט הזה, בעזרת הכלי הזה, אנחנו משיגים את המטרה. איפשהו אני בטוח שחבר'ה צעירים שמגיעים לכאן ומתחילים בתהליך שיקום, הדבר הזה ייתן להם הרבה לעתיד. וימינה, זהו, מספיק, תישאר בקו גובה הזה, ושמאלה. אם אתה ביום-יום זקוק למישהו, או לכלב, או למישהו, או למקל, בשביל להתנוענע בעצם מקום למקום. פתאום יש לך את החוויה של החופש, של השחרור, שאתה יכול באמת לדור שם במדרונות ולהרגיש את החופש הזה. הסיבה שאני עושה את זה, כי נתינה מבחינתי, וולונטריות, זה הדבר שגורם לי אושר עילאי. לא רק יפים, מעולים, ללמוד מ...